This video is freeware, so you can use it as you wish. Gaddafi arrested. Early Zionists had dreamt of two things: to found the State of Israel and to create a new society. Today, we do have a country, but still struggle immensely with the concept of an Israeli citizen. Among our 7 million people, there are too many society sectors that fall out of consensus. באים לכאן ומתייחסים אלינו כפרימיטיביים, כנחשלים. אמרו אמירות שמי שהשם בעצם בכל תחלואי החברה הישראלית, אלו לא פחות ולא יותר לחרדים. We are suffering because the municipality and the Israel government want to demolish our houses. In this Jerusalem tour, Lidel joined Maagalei Tzedek as part of initiatives by Kulanana to peek into three neighborhoods where contradicting ideologies create the periphery of Israeli identity, three cultural narratives and history of Israeli society that wished of different Israel. After the War of Independence, this, once a wealthy and flourishing Arab neighborhood with a few Jewish families, was adopted by North African Jewish emigre. הסוכנות היהודית וההסתדרות הציונית עשתה סלקציה ליהודים שבאו מצפון אפריקה. וככה משנת 1948 עד 1950 לא אפשרו לנו לבוא לארץ. היינו באלג'יריה חצי שנה ובבלואד, אחר כך היינו שנה וחצי בטולוז, ואחר כך חצי שנה במרסיי, ורק ב-15 למאי נכנסנו לארץ ישראל. יש כאן בשכונה שני בניינים. כאן למטה, אם אתם יורדים בסמטה הזו, ושם הושיבו את החיילים המשוחררים. ואז זה הפך לשכונה של היהודים שמצפון אפריקה. Despite being a part of Israel, the neighborhood of Mosrara lacked all of the basic infrastructure. לא היה מים ולא היה חשמל ולא הייתה עבודה ולא היה בית ספר ולא היה גני ילדים, ואנחנו באים ממקום שהיו בתי ספר גבוהים, אליאנס ובתי ספר צרפתיים והכל, ההורים שלי כתבו ודיברו בארבע שפות, ובאים לכאן ומתייחסים אלינו כפרימיטיביים, כנחשלים, כי אין לכם שום תרבות למכור לנו ולא שום דבר, ומתעלמים מאיתנו ולא מציעים להורים שלנו עבודה, בוא נאמר, שיכולה לתת להם גם כבוד וגם פרנסה. וההורים שלנו היו מוכנים להתפשר בכל, שיתנו להם לנקות את הכביש, אבל גם את זה לא נתנו להם. אז התחושות הן נורא קשות. כשאתה גרת במשך 2,000 שנה במדינות ערב, לא התנהגו אליך ככה, היה לך כבוד. והנה אתה בא פה למקום שאומרים לו מדינת היהודים, ודווקא היהודים מפלים אותך, פוגעים בך, ונותנים לך להרגיש חרה, חרה, חרה. רובן אברג'ל was one of the founders of Black Panthers, a protest which rose up against the state discrimination of North African Jews. אנחנו בחרנו בשם של הפנתרים השחורים כי ההזדהות שלנו איתם הייתה מלאה. חשנו את הגזענות, חשנו את האפרטהייד, חשנו את הדיכוי, ואנחנו אמרנו די, לא רוצים. I have an identity card, but I want it's a Palestinian card. Sheikh Jarrah is a wealthy Arab neighborhood in East Jerusalem, negotiating today endless social and legal fights around the status of buildings in the neighborhood, along with the legitimacy of settling of Jewish families in Sheikh Jarrah. ואני רוצה גן על יד הבית שלי, לא במקום הבית שלי. אני לא רוצה שיזרקו אותי ואשתי וילדים שלי בחוץ וברחוב. The majority of the houses, they were built before 1967, before the occupation. And we make the committee against the demolished houses, residents, the people there, and between the lawyers and human rights association, and between the municipality. Jerusalem is the capital of Palestine, and we are with the Arabic countries. And the other side, the Israeli side, is our friends and our neighbors. And between, we have a, not border, like line, and everyone he can go to other side.
אני כבר דור שמיני בארץ ישראל, אז אני מרגיש את עצמי מאוד ישראלי מהבחינה הזו. מבחינת החברה הישראלית, היחס שלי מורכב. יש אנשים מסוימים שמנסים לנתב או לתעל את הזעם החברתי או את הכעס החברתי הזה שיש הרבה פעמים לכיוון הציבור החרדי ובעצם להפוך אותו לשק החבטות של החברה הישראלית. ובעצם היו הרבה אמירות במהלך המחאה הזו שמי שאשם בעצם בכל תחלואי החברה הישראלית אלו לא פחות ולא יותר אלא החרדים. במידה מסוימת, גם אם אין חומה ממשית, יש איזושהי חומה כביכול וירטואלית. נקרא לזה סוג של הסתברות מרצון שהחברה החרדית קיבלה על עצמה לפני הרבה מאוד שנים כבר, התחיל בעיקר בראשית הקמת המדינה. התפיסה הייתה בעצם שאם אנחנו, החרדים, רוצים להגן על הערכים שחשובים לנו, על החינוך שאנחנו רוצים להעניק לילדים שלנו, הרי שכנראה שאין לנו ברירה אחרת, אלא להסתגר. אני בהחלט מרגיש באיזושהי חרדה, הייתי אומר, הדדית. שאפשר לזהות אותה גם בחברה החרדית וגם בחברה הכללית, של שני הצדדים שחוששים מהשפעה תרבותית. We went through three different neighborhoods that are adjacent to each other, and still it was like going through different countries even. Mainly people are afraid for their own place to be lost. They are afraid for their way to dissolve and disappear. Zionist Jews are afraid that they will be kicked out of this country. Palestinians are of course afraid and are very stressed by the occupation. And when you're afraid for your own identity to be lost, you can't reach out to different identities. Citizenship is also a feeling of belonging of an individual to the state, and the challenge is to create an inclusive status with a common denominator. And once they feel that people care for them and they should care for other people, they get more absorbed in the society. עשה לנו דבר אחד, שהעניין של לפגוש את אחד את השני, את המשפחות ביחד, שאני רוצה את העניין של הדו-קיום, לא רק סיסמאות, לא רק דיבורים. היהדות מאמינה שכל אדם, יהודי ושאינו יהודי, נברא בצלם אלוקים, שזו אמירה עם המון עוצמה. אנשים שלא מעורבים במאבקים או בפעילות חברתית, אלה אנשים שהם חיים ומתים. ולכן כשישנה איזה פעילות אני מתרגש כל פעם מחדש. See perhaps also. Info Levis, 24th April 2005. After the first and the second contact. See, impossible, these videos. Only 22 days passed. And then